מותגי יוקרה ותיקים גרמו לנו להאמין שהיוקרה מגולמת בסבל. באמת פעם היינו רואים כל מיני מותגי על כאלה, כאיזשהו משהו שמסמל יוקרה, לא בטוח שזה עדיין ככה. אנשים עשירים לא ממש מתלבשים כמו שאתם חושבים שאנשים עשירים מתלבשים. אם עכשיו אני מראה לכם שתי חולצות, ואני אשאל איזו מהן היא היקרה יותר, סביר להניח שהרוב יטעו בתשובה. הסמלים שהפכו סימן למעמד, הפכו למשהו ששייך לעבר, לעולם הישן. היוקרה המודרנית נסתרת יותר, והיא לא מבקשת לצעוק את הנוכחות שלה. מה שאנחנו תופסים כיוקרה, כבר לא בהכרח מייצג את היוקרה המודרנית. הרבה פעמים בסרטים אנחנו רואים שחקנים, מגלמים דמויות של כביכול אדם עשיר, ונותנים לנו איזשהו אימג' של ככה אדם עשיר אמור להיראות. אבל לא בהכרח ככה אנשים עשירים מתלבשים. הרבה פעמים זאת יכולה להיות איזושהי חברת אופנה, ששילמה כסף כדי שהמותג שלה יופיע באותו סרט, לייצר בעצם את האימג' הזה של ככה כביכול נראה אדם עשיר. גם השעונים המסורתיים התחלפו בשעונים חכמים נטולי גימורים. וזה ממש כמו עם מכוניות, שאם פעם באמת היינו רואים את הסמל הגדול מקדימה של האוטו, ומושבי אור כאלה נורא מפנקים ונוצצים. במעבר ליוקרה החדשה אנחנו נראה פתאום טכנולוגיות יותר חדישות, שימוש בחומרים ממוחזרים מאוד מאוד איכותיים. אנחנו בתקופה של מודעות סביבתית מאוד גבוהה, ואז מגיע השלב שאתה שואל את עצמך, אני מעדיף אור או חומר אחר שנותן לי את אותה תחושה יוקרתית ולא פוגע בסביבה. בניגוד למה שאנחנו חושבים, מעמד הביניים והמעמד הנמוך צורכים יותר ממחצית ממותגי היוקרה הוותיקים והמוכרים. אבל המעמד הגבוה יעדיף את היוקרה השקטה של העולם החדש. ככה בעצם בא לידי ביטוי כל הרעיון הזה של מי שיודע, יודע, והאנשים שהם מתעקשים עדיין ללכת עם כל הסמלים והמותגים ולהיות חלק מאיזשהו מועדון, לא קיבלו את הממו שהכללים השתנו.